בתחילת שנת 1989 הוציא רפי פרסקי את אלבומו הראשון שנקרא כמה פעמים ספרת עד 10. כמה חודשים לפני כן, מכבי חיפה עירכה בקריית אליעזר במסגרת הפלייאוף התחתון את מכבי תל אביב למשחק שנכנס לדפי ההיסטוריה הכה משובחים של מכבי חיפה ולדפי ההיסטוריה הפחות נעימים של מכבי תל אביב. אל המשחק הגיעו מאות בודדות של אוהדים, לפחות להתחלה שלו. כשהתחלנו את המשחק היו אולי 200 צופים. ובמחצית ראית פה את כל האצטדיון מתמלא ומתמלא ומתמלא. כשסיימנו את המשחק היו כבר איזה 7,000, 8,000, אני לא יודע במדויק, אבל היו הרבה יותר. המשחק עצמו לא צולל והדיווחים עליו היו רק בשירים ושערים, בטרנזיסטור, ברדיו. כבר אחרי שתי דקות... המגן הימני איתן אהרוני שם את הראשון. דקה שנייה קיבלתי כדור, עשיתי, יצאתי מפה להתקפה מתפרצת, קיבלתי כדור עומק, נתתי לפינה הרחוקה. מאותו רגע הייתה קבוצה אחת ששיחקה נגד קולוסים. אני חושב שהגולים המהירים פירקו לגמרי את מכבי תל אביב. מאותו רגע, בכל כמה דקות, הטרנזיסטור התפוצץ עם האות של הגול. ושתיים דקות, אנחנו נהיים כבר 5-0. כל פעולה שאתה עושה זה מצב לשער וניצול ההזדמנויות הוא מרבי. זה הלך כל כך קל. ממש לא חלמנו על להגיע למשחק ולחלום על תוצאה כזאת. פשוט באנו למשחק הזה כי ידענו שזה מכבי תל אביב, וזה לא משנה לנו אם זה משחק אימון או משחק בחוף ים. רצינו לנצח אותם וכמה שיותר. לא חשבנו על תוצאה כזאת. לא חשבנו על תפוסה כזאת, לרגע לא. מהים, שמעו את התוצאה תוך כדי, במחצית כבר מלא... באו למגרש, והמגרש פתאום התמלא. בחדר הלבשה, אני אמר, אני מקווה כבר דן, מספיק, לא יפה. וככל שזה התקדם יותר, וקהל הגיע, אז ניתה דחיפה, וזה הסתיים כמו שזה הסתיים. בדקה ה-69, זי ארמלי כובש את הרביעי שלו ואת התשיעי של מכבי חיפה. התחיל 1, 2, 3, התחיל הסריה של השערים, 4, 5, 6, 7, 8, 9. נתקע. אתה רואה שחקנים מובילים, אני לא אגיד שמות, אבל שחקנים מובילים גם מכבי תל אביב שכל הזמן היו באים אל שחקנים שלנו ומבקשים מהם, תפסיקו ותפסיקו ותפסיקו. תרגיע, לא מתאים, לא מתאים, אנחנו מתפרקים. ומצד שני, לא עושים מספיק כדי לעצור את זה, זה ככה היה נראה. כולם רצו את הסירי, רצינו מהן לסגור מעגל. 10, 10, 10, ציון ביטון הגדול, הוא עבר ליד קשטן ואמר לו, אם אתה רוצה להפקיע את הסירי, תכניס את איתי כמה שיותר מהר, והלך. קשטן מסתכל עליי, אומר לי, אתה יכול לשחק? אמרתי לו, כן, אני מאוד רוצה להיכנס לשחק. הכניס אותי, איך שהוא הכניס אותי, נגיעה ראשונה, הפקעתי את האסירי. מכבי מנצחת את מכבי תל אביב 10-0, הניצחון הגדול בהיסטוריה של המועדון, וההפסד הגדול בהיסטוריה של הצהובים. המשחק הזה הפך מן הסתם לקרקע פוריה מאוד להקנית את הצהובים. מכבי חיפה, שמעת? זאת שנתנה לכם אסירייה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ו-10 לקינוח. 10 שערים ברשת. חוררו אתכם. חגיגת שערים, כמוה לא הייתה שנים. לא הקלנו, לא ידענו איך לאכול את זה. היינו מאוד שמחים, אבל את המשמעות האמיתית של ה-10, רק במהלך הזמן התחלנו, זה חלחל פנימה והבנו כמה התוצאה היא גדולה. אבל באותו זמן התייחסנו לזה כאל ניצחון, כאל השפלה של היריב הכי גדול שלנו, אבל לא הקלנו עד כמה, עד כמה זה גדול. כמה פעמים ספרת עד 10, כמה פעמים שום דבר לא קורה.